כ-750 אלף תושבים בגילי 65 ומעלה חיים בישראל, מרביתם עניים, הנאלצים לזנוח את טיפולי השיניים בשל עלויות הטיפול והשיקום הגבוהות. על רקע הגזירות הכלכליות מונחת בימים אלו הצעת חוק חדשה שמטרתה להוסיף את טיפולי השיניים לסל הבריאות עבור אוכלוסייה זו. כתבה שהכין אילל אלוש. כאב השיניים, הכאב שמצליח להדיר שינה מעינינו ולרוקן את הכיס שלנו בגיל צעיר, הופך למצוקה של ממש בגיל הזהב. על פי הנתונים של הקואליציה לרפואת שיניים ציבורית, כ-60% מכלל הקשישים סובלים מהיעדר שיניים ומתקשים לאכול, לדבר ואף לחייך. איך זה להיות בלי שיניים? קשה מאוד. קשה, לא יכלתי לאכול. הייתי חולה, לא הייתי אוכלת. אז מה יכולת כן לאכול? אכלתי אורס, אכלתי שורבה. הייתי מתביישת, לא הייתי יוצאת. לא הייתי יוצאת. תפוח אחד לא הייתי יכולה לאכול. זה סיוט, כי אתה לא טועם את האוכל כמו שצריך, אתה לא נהנה מדמי, אתה בתוך החברה מנסה להתחבות שלא יראו לך שאתה בלי שיניים. ואתה מרגיש שחוץ מהעניין של האוכל והדיבור יש עוד בעיות בגלל שאין שיניים? תראה, בלי שיניים, הבן אדם נראה יותר מוזנח. אבל מי שאין לו שיניים, זה אצל האדם זר, זה כאילו לא שווה. אנשים שלא מסוגלים מאיזושהי סיבה, בדרך כלל סיבות כספיות, לדאוג לעצמם להחלפת השיניים בשיניים תותבות, האיכות החיים שלהם מאוד נפגעת, כי הם ממש, כל מה שהם יכולים לאכול זה דייסות ומרק, שאין ספק שזה לא מסביע מספיק וזה לא מספק את אבות המזון ואת הוויטמינים שצריך. ואני אומר שוב, זה גם העניין הבריאותי וגם העניין החברתי שאסור לזלזל בו. טיפולי שיניים לא נכללים משום מה בסל הבריאות. אך המחלות שזלגות לשאר חלקי הגוף עקב אי הטיפול בשיניים דווקא כן. כך נוצר מצב שהמדינה מממן את הטיפול בסימפטומים ולא בבעיה עצמה. ההשלכות של בריאות שיניים לקויה, במקרה הזה גם תזונה לקויה, בגלל שהשיניים לא טובות, יכולה להוביל לבעיות אחרות של חוסר בוויטמינים, חוסר במינרלים, ובעיות נוספות, בעיקר כאלה שהם כבר חולים. בשנה שעברה ניסה סגן שר הבריאות לשעבר, חבר הכנסת ליצמן, להכניס את טיפולי השיניים לקשישים לסל הבריאות. אך ההצעה נדחיתה על ידי ועדת השרים לענייני חקיקה. כיום מנסה חבר הכנסת חיים כץ מהליכוד לקדם הצעת חוק דומה, ומאמין שהפעם החוק יעבור. אנחנו הולכים עכשיו לאוכלוסייה של 700 אלף סקנים. שנמצאים מעל גיל 65, וניתן להם ביטוחי שיניים או טיפולי שיניים משמרים. זה 160 מיליון, אז אנחנו נעלה את המס בריאות ב-5 מאיות. אם ליצמן לא הצליח, אז לא הצליח, ואני יכול להצליח, בלי שום קשר. במסגרת הגזירות הכלכליות, מתכוונת הממשלה להפר את התחייבותה להכיל את טיפולי השיניים לילדים בגילי 12-14. האם במציאות זו, תוכל הכנסת להעניק לקבוצה נוספת בחברה טיפולי שיניים במסגרת הסל? אז להיות אופטימיים? הרי לקשישים בישראל אין לובי בכנסת וגם לא נציגות בגלל המחאות החברתיות. אנחנו נמשיך לעקוב.